רוצה להטביע וגם לשרוף אותך לתלות על עץ גבוה ואם תרצי להיצלב עם ארבע מסמרים כשאחד בלב אפשר גם להרוג עם כדור ברקה אני יודע שלזה את מצפה רוצה לתת לך את הטוב ביותר ואם לא תרצי תקבלי לראש מסמר אז בואי ותן לך המון זכוכיות על הלשון ואין חש לך מילה תקבלי מזה בחילה אל תהי עצובה אני אשלח לך מכתב לעולם הבא שמיים בים, אני אמצא לך מקום, קבורה מושלם ולי זה לא אכפת אם בכלא אשב שנתיים שלוש, רק עלייך חושב חברים יבואו לבקר מרחוק יראו אותם